אל תעלבי שאני אומר לך, אבל יש להם אופי מסתבך, לא רק בעלך, גם השותף שלו. אני הולך להיות אבא. דירבת, קניתי לנו דיל חבילה למשחק גומלין בקרקו. ליסו ופיני, שני מופרעים אלה. חד משמעי. תגיד, אם היית מגלה שאתה הולך להם, מה הדבר הראשון שהיית עושה? זה משחק היסטורי, זה חד פעמי. באש ובמים בית"ר ירושלים. מקום נחמד, ידידותי. אולי הגיע הזמן להירגע קצת. אתה לא שם לב לעצמך בזמן האחרון, אתה כל הזמן מסבך אותי. סתם שני מטומטמים, לא טוב לקבל החלטות מהלב, זה משפיע על השכל. מבין מה אני אומר? יאללה, בית"ר!